אנחנו מבצעים גיזום מקצועי שהוא טוב ועוזר לעצים להתפתח ולשרוד טוב, ואנחנו מתזמנים את זה שזה גם מתאים לנו מבחינת העיתוי של החגים, מתקרב סוכות, ואנחנו משתמשים בענפים למטרות סוכה, לבתי כנסת, לרבנים, לסוכות הציבוריות של העיר, ואם נשאר לנו בסוף, לקראת הסוף, אנחנו שמים את זה בנקודות חלוקה לכלל התושבים. הפירות אנחנו גם בדרך כלל מחלקים לאנשים שרוצים, לסוכות, לבתי כנסת, לכל. יום עבודה מתחיל, אנחנו בדרך כלל מתחילים שבוע לפני סוכות, הוא מתחיל ב-7 בבוקר עד 4 עם מנוף שמגיע אלינו, ואנחנו מבצעים את העבודה עם מנוף, והם מפנים את הענפים ומחלקים עם טנדר ונגררת שלנו. אני בהזדמנות הזאת רוצה למסור לכולם גמר חתימה טובה, שנה טובה והרבה הרבה בריאות, ושנדע רק דברים טובים ושלום ובשורות טובות.